בוקר טוב כנסת, יום שני, אנחנו עם כותרות המשדר שלנו, פרשת שר החינוך רפי פרץ וטיפולי המרה. מאות מחברי הקהילה הלהט"בית הפגינו אתמול מול קריית הממשלה, ובהם מורים, תלמידים והוריהם במחאה על דבריו של שר החינוך רפי פרץ בזכות טיפולי המרה. אחד המפגינים, מורה גאה לתנ"ך, אמר, לכל תלמיד הזכות להיות בדיוק מי שהוא רוצה. שר החינוך פרץ פרסם פוסט בפייסבוק ואמר, לא אמרתי שאני בעד טיפולי המרה, אמרתי שהפניתי תלמידים לגורמים מקצועיים וראיתי שזה אפשרי. קבלת האחר היא לא נחלת צד אחד. ואילו חברו לרשימה, השר בצלאל סמוטריץ', שבמשך יממה סירב לגבות את פרץ או להגיב על דבריו, אמר אמש, נגמרו הימים שאתם סותמים לנו את הפה, נקודה. פרשת מותו של הצעיר סלמון טקה במחלקה לחקירות שוטרים, שוקלים לשחרר הבוקר ממעצר את קצין המשטרה שירה וגרם למותו של הצעיר בן ה-19 בחיפה לפני שבועיים. מאז האירוע שוהה שוטר במלון והיום אמור להסתיים מעצר הבית שלו. במח"ש מתלבטים האם להביאו לבית המשפט ולבקש להאריך את מעצרו או לשחררו בתנאים מגבילים. והאם הגיעה לסיומה הקריירה המוניציפלית הקצרה של ראש עיריית טבריה רון קובי? ראש העירייה שוב לא הצליח להעביר את תקציב 2019 במועצת העיר. הכדור עובר לידיו של שר הפנים אריה דרעי, שיבחן האם קובי יכול להמשיך בתפקידו. אם יודח, ימונה במקומו ראש מועצה מטעם משרד הפנים. אלו הכותרות שלנו, אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לפאנל המכובד שהגיע הבוקר. חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד, בוקר טוב. חבר הכנסת לשעבר חיליק בר ממפלגת העבודה. וחבר הכנסת מיכאל ביטון, כחול לבן. בוקר טוב. בוקר טוב לכם, חברים, תודה שהצטרפתם אלינו. תראו, שרה תורנית של היממה האחרונה, הרב רפי פרץ, בזכות טיפולי המרה לצעירים עם נטיות חד-מיניות. האם זה מסר לגיטימי של שר החינוך? אני רוצה לפתוח איתך, עוזי דיין. כמובן שלא. זאת אמירה אומללה ויותר מזה. אני מצד אחד לא רוצה לשפוך עוד שמן על המדורה הזאת. ומצד שני לומר שמשהו יותר מרחיק לכת. והוא, אנחנו מפלגה גדולה. בתוך גוש הימין יש מלא מפלגות קטנות וכל מיני רסיסים וכולי שרוכבים על העגל הזה. הגיע הזמן שהליכוד ימנה את השרים החשובים. מה זה השרים החשובים? כל שרי האוצר, החינוך, הביטחון, סליחה, החוץ. סליחה, עוזי דיין, הרי נתניהו הבטיח שתיק החינוך יישאר בידי הליכוד. נכון. אז גם הוא הפר את הבטחתו, וגם מינה שר שלשיטתך, אתה יודע... עזוב את השר כרגע, אני אומר יותר מזה. אני אומר שהמפלגות הגדולות, יש היום שתיים בכנסת, מי שזוכה צריך להרכיב ולקחת את התיקים החשובים. ברגע שאתה מתחיל לתת לרסיסי מפלגות ומפלגות קטנות את התיקים הגדולים, אז תמיד יהיו מזה בעיות, ולכן זה הדבר העיקרי שצריך ללמוד מכך. חיליק בר, אולי הגזמנו גם עם התגובה שלנו על דבריו של שר החינוך. הרי זו לא תוכנית שקיימת במשרד החינוך להעביר צעירים עם נטיות חד מיניות טיפולי המרה. הוא רק אמר, הייתי שותף לזה, אני תומך בזה, אבל יכול להיות שקצת איבדנו את הפרופורציות? אם אתה היית אומר את זה, או אני הייתי אומר את זה, אז יכול להיות שזה היה רק מילה, אני חבר כנסת לשעבר באופוזיציה, ואתה כתב. אמר את זה שר החינוך של ישראל, הבן אדם שיכול לשנות את האג'נדה, יכול לשנות, לשים על סדר היום של משרד החינוך את הדברים. יושבים בבית תלמידים מבועתים, שהרבה מהם שייכים לקהילה הגאה, שהרבה מהם מבולבלים עם הדברים הזה, ואומרים, הנה השר שיכול דה פקטו לעשות את השינויים, קובע שאולי אנחנו נלך לטיפולים המזעזעים האלה, שיכולים לפגוע בציפור נפשו של אדם וגם להביא להתאבדות. ראינו עכשיו באחת הכותרות גם שחלק מהטיפולים הזה לשתות אקונומיקה, לראות פורנוגרפיה ולשתות אקונומיקה, לנקות את הנפש מה... בלבלו עם האבא ששם אקונומיקה במנה שלו. קראתי לאחרונה ידיעות של נערים ונערות שעברו את הטיפולים האלה וזה מזעזע. ירצה כבוד השר להבהיר מה הוא עשה, להתנצל על הדברים, להגיד למדתי את העניין, אני בשום פנים ואופן לא מאמין בטיפול הזה וחוזר בי מדבריי, ולא לשמוע את הפלפולים של חברי סיעתו שהוא כן התכוון או לא התכוון, שומעים מה הוא אמר. הוא התכוון, הוא צריך לחזור בו ולהתנצל על זה. תודה. מיכאל ביטון, תראה, אתמול יושב ראש המפלגה שלך... התייחסות לעניין הזה. כן. אני חושב שהשר אמר אמירה מיותרת, אבל אתה מסתכל על ממשלה בפיצול אישיות. היא ממנה שר חדש, שר משפטי מתוך הקהילה הגאה, ובאותו זמן פוגעת בקהילה ובכל מי שעוד לא התמודד עם השאלה אם לצאת מהארון. עכשיו, אותו תלמיד, כמו שחיליק אמר,
יושב בבית, ופתאום אומר, זה האיש שצריך לדאוג לי בבית הספר, לשלומי, ליכולת שלי להגיד, זאת זהותי אמינית. עכשיו, בכנסת הזאת יש יושב ראש מפלגה לראשונה, שהוא מהקהילה הגאה, כן. חברי כנסת משמעותיים. עכשיו, מעבר למילים ולאגדות, בסוף צריך להביא שוויון זכויות לקהילת הלהט"ב, לגמור עם חוק הפונדקאות. כן, אבל זה אף אחד לא יכול באמת לעשות. גם אם אתם תרכיבו את הממשלה, לא תוכלו להעביר את החוקים. אני חושב שבשלו התנאים לזכויות מלאות לקהילת הלהט"ב, רואים את זה, רואים את זה שגם במפלגות ימין גדולות כמו הליכוד, הדבר הזה לגיטימי, ולכן כבר יש רוב בכנסת משמעותי לזכויות מלאות לקהילת הלהט"ב. זה הנושא המשמעותי. כן, אני רוצה לקרוא עוד נקודה אחת. תראה, אתמול ביקר יושב ראש המפלגה שלך במרכז הגאה בגן מאיר בתל אביב. הוא לא רצה להביע, הוא לא רצה לקרוא לפיתוריו של שר החינוך. אבל בניגוד אגב לדברים שאמר יאיר לפיד, יכול להיות שאתם מבולבלים קצת בתגובות שלכם? ממש לא. קודם כל, הדבר הכי משמעותי שגנץ אמר, אנחנו ניקח את תיק החינוך כי הוא חשוב לנו, ולא ניתן אותו לקבוצה. כן, גם זה אמר נתניהו. זה עניין הרבה יותר אישי. והדבר השני, מותר לו להגיד שלרפי פרץ יש זכויות כטייס במילואים ורב בצבא, אין לו שום זכות להגיד את מה שהוא אמר אתמול, וזה היה מיותר לחלוטין. מיכאל, אתה יודע, הנקודה היא שאנחנו... משפט אחד, כי אנחנו רוצים... אנחנו כולנו בזה, מכירים את רפי, ומה היה בצבא וכולי. לכן לדעתי לא... קצת לא נעים, אתה אומר. כן, כי הוא לא האיש המתאים לומר דבר כזה. ומצד שני הוא אמר דבר כזה, אי אפשר למחוק את זה. אוקיי, אנחנו רוצים להגיד בוקר טוב לאופר נוימן, מנכ"ל איגי, תנועת הנוער הגאה. בוקר טוב, יובל, ובוקר טוב אנשים מאוד טובים, שהייתי שמח שכל אחד מהם יהיה שר חינוך. טוב, הנה כבר מינית, אבל אולי זה לא ממש בידיים שלך. אופר, בוא תספר לנו רק, אתה יודע, ממש על קצה המזלג במשפט אחד, מה זה בדיוק איגי? רושמים הרבה על את השם הזה, אבל לא בטוח שכל הציבור... איגי הוא ארגון הנוער הגאה בישראל, הוא פועל מקריית שמונה ועד אילת, לא כקלישאה, אלא באמת יש לנו קבוצות בכל אחת מהפינות בישראל, יש לנו 4,000 חניכים, ואנחנו פועלים ככה ש300 מתנדבים ומתנדבות מדריכים אותם מדי שבוע ומאפשרים להם לחיות חיים בטוחים, שוויוניים, שמחים יותר. כן, עכשיו, אופר, אני מבין שאיגי זו תנועה שמוכרת גם על ידי משרד החינוך, נכון? זאת אומרת, גם התקציבים של תקציבי מדינה של משרד החינוך מגיעים אליכם. סוף אחרי שנים. איגי מאז 2007. מתוקצבת על ידי משרד החינוך, שרי החינוך מלימור לבנת, דרך כל שרי החינוך עד השר הנוכחי, ראו לנכון להשאיר אותנו קרוב קרוב ללב ולתקצב את איגי ולעזור ולקדם. תראה, אתה יודע, אני מניח שכולכם מגנים בצדק את דבריו של שר החינוך. מצד שני, הוא גם אמר, תראו, יש ארגון איגי שמקבל תקציבים ממשרד החינוך. אני לא מתכוון לפגוע בו, אולי אפשר להסתכל גם על חצי הכוס המלאה. קודם כל נכון, ואנחנו שמחים שזאת הייתה הבהרה חד משמעית של השר. צריך להגיד בשמחה, אנחנו לא במדינה שבה שר יכול להיכנס בבוקר ולעשות ככל העולה על רוחו עדיין, ואיגי מתוקצבת בתוך תקנת ארגוני הנוער והילדים, והיא חלק ממועצת ארגוני הילדים והנוער, שהיא מועצה חזקה וטובה, ולכן אנחנו לא חוששים, ואנחנו אבל מאוד מאוד שמחים על ההבהרה הזאת של השר פרץ, שאומר שהוא לא ייגע בתקציב של איגי, וגם שהוא מבין את הנקודות החשובות שאנחנו פועלים למענן, גם בתוך בתי הספר וכו'. אופר, אני רוצה לשאול אותך, אם אפשר תגובה קצרה שלך, אתמול הרב שמואל אליהו, הרב הראשי של העיר צפת, התגייס באופן מוחלט להגנתו של שר החינוך, ואמר, ניתוחים לשינוי מין, זאת ההמרה שצריך לאסור בחוק, בעקבות הקריאה שלכם לאסור בחוק את טיפולי ההמרה שעליהם דיבר הרב פרץ. תראו, השנה 2019 יש עדיין כל מיני שאריות של תפיסות ישנות, עלובות, מרוחקות וחשוכות, שמנסות להבקיע כל פעם איזה בקיעה בתוך המציאות. אלה דברים שנגמרים, הם בורחים מאיתנו, קיקינג וסקרימינג, אנחנו מנצחים. אהבה, שוויון, ביטחון, חירות אמיתית, היא דבר שקורה, מתגבר, ואנשים כמו הרב אליהו לצערי יישארו מאחור ויגלו שגם העגלה, גם הסוסים, כולם ברחו להם והם לא מבינים איפה הם. אופר נוימן, מנכ"ל איגי, תודה רבה לך על הדברים האלה, בוקר טוב. תודה לכם,
ביי, עוזי דיין, חבר הכנסת מהליכוד, אתה תומך, נגיד, בתוכנית של בני גנץ, להעביר את חוק הפונדקאות, לתת זכויות שוויון מלאות לחברי הקהילה הגאה? הליכוד כמפלגה, היא תומכת בחוקים? אני קודם כל בעד זכויות מלאות. יש סוגיה בקצה, יש לה שאלה כמה המדינה מממנת את זה וכמה לא, שהיא סוגיה רלוונטית או בוא נאמר לגיטימית לוויכוח, אבל כמובן לתת להם את כל הזכויות. אני לא צריך לתמוך דווקא מה שבני גנץ אמר. לא, כי... לא משמע, אני חושב עניינית, הקהילה הגאה דורשת את הזכויות שמגיעות. ליכוד היא מפלגה שקידמה מאוד באופן מעשי. מספיק שאתה ממנה שר ועוד שר משפטים, אז זה לא מספיק. זאת אמירה מהדהדת. זה לא מספיק. לא ראיתי שעשיתם יותר מזה. דווקא הסרטון של אתמול... הייתה לו הזדמנות להצביע בעד חוק הפונדקאות. חבר'ה, בכל המבחנים של הליכוד בקואליציה האחרונה, בכל המבחנים של הליכוד, נכשלתם בהצבעה, גם על פונדקאות, גם על דברים אחרים. אז מיניתם שר, אז יש עלי תאנה שאומרים אכפת לנו מהקהילה. זה לא עלי תאנה למנות שר משפטים. לא עשיתם שום דבר אמיתי חדר שלו. הוא יושב בחדר שלי היום. יש איזה... הבנתי, אז... אבל מעשית, לא נכון. יש התקדמות מאוד גדולה של הלהט"בים בשנים האחרונות. טוב שכך. בגלל הפעילויות שלהם, של איגי, של אחרים, לא בגלל הממשלה. לא נכון. תהיה כן אלף. עזוב. איזה חקיקה משמעותית העברתם למען הקהילה הגאה בשנים האחרונות? איזה חקיקה משמעותית אתם העברתם פעם? אנחנו היינו באופוזיציה. לא, לפני האופוזיציה. הנה, מפילים את זה עלינו. לפני האופוזיציה. עזוב, חוץ מהמינוי של השר אוחנה, מה אתם כממשלה, לצערי הימין שולט, עשה למען הקהילה הגאה דה פקטו בשינוי החיים והזכויות שלכם? אז רגע, אני רוצה לשאול אתכם שאלה. יכול להיות, חברים, בואו נעשה את זה רק אחד-אחד כדי שישמעו אותנו. יכול להיות שאחרי הבחירות הבאות, הצעתו של אביגדור ליברמן להקים ממשלת אחדות של שתי המפלגות הגדולות, הליכוד וכחול לבן, אי אפשר להעביר את כל החוקים האלה, בלי כל מיני שיקולים של מצביעים חרדים או של שותפות חרדיות בקואליציה. יכול להיות שזו המתכונת לעשות פה חיים אזרחים יותר פשוטים? יכול להיות, יכול להיות. בתנאי שלא יכתיבו לנו מי יהיה היושב ראש שלנו. בסדר. כל השאר מקובל ופתוח. מיכאל ביטון, כן. קודם כל, אנחנו לא צריכים את אביגדור ליברמן לעשות ממשלת אחדות. הוא שינה את סדר המפלגות. לא, אנחנו יוצרים רוב, ליכוד וכחול לבן, ועוד מפלגות לגיטימיות כמו עבודה. אגב, אם כחול לבן... רק אומר לך, אבל אל תפסול את נתניהו. חבר'ה, אם כחול לבן והליכוד ילכו יחד, לא צריך את אביגדור ליברמן. לא עוסקים בנתניהו, אבל אנחנו לא נהיה השכפץ שלו להימנע מכתב אישום. ואם שר בממשלת ישראל לא יכול לכהן בממשלה לאחר כתב אישום, זה חל גם על ראש ממשלה. הפטנט הזה שקואליציה תשריין את עתידו של ביבי, זה דבר לא לגיטימי ולא ניתן לזה יד. בעידן שלאחר בנימין נתניהו, ממשלת אחדות זה דבר טוב לעם ישראל. אני רק חולק על ההנחה שלך, סליחה, אני יודע שזה נשמע קצת הזוי, שכחול לבן תהיה המפלגה הגדולה. לא, אני לא אמרתי שכחול לבן תהיה המפלגה הגדולה. מקווה בשביל מיכאל שלא, מקווה בשביל עם ישראל, שכן, בשביל מיכאל בשביל עם ישראל שלא. למה? כי אני חושב שהיום יש תנועה חדשה במרכז שמאל, אתה קצת מכיר אותה, ויכול להיות שאחרי הבחירות האחרונות שבהם ראו אנשים מצוינים כמו מיכאל, ששייכים לשמאל הציוני האמיתי, יושבים ליד מיכאל האוזר ויועז הנדל, מפלגה ללא איזשהו עמוד של אידיאולוגיה אמיתי, צביקה האוזר, סליחה, וכולי. יכול להיות שאחרי מה שעברנו, מבחירתו של אמיר פרץ, התנועה החדשה של ברק, איזשהו איחוד בגוש המרכז שמאל שאמיר וברק עובדים עליו קשה, יחד עם מרץ ואחרים, יכול להיות שמפלגת כחול לבן לא תהיה המפלגה שתוביל את הגוש הזה. למרות שהיא מפלגה חשובה מאוד. רגע, סליחה, אתה מאמין שאיחוד בין ברק לאמיר פרץ יגרום לזה שמפלגת העבודה או... יובל, אני מאמין שזה אפשר. האיחוד הזה צריך להתרחש מסיבות אחרות. כי כחול לבן... שאבי בוסקלה יצטרף. לא, אבל לא רק זה. האיחוד הזה חייב להתרחש מסיבות של סכנת אובדן מעבר אחוז חסימה. רגע, מיכאל, בוא, לאט לאט. לא, מציגים פה את מפלגת העבודה כאלטרנטיבה שלטונית כרגע. תן רק לטעון. היית ב-30 שנה, מיכאל. היית ברק 30 שנה. לא, לא נכון. אולי כמוני. 6 שנים. לא, לא. בסדר, אבל בלב שלך אתה... הייתי במימד. מיכאל, אני איש מימד. אני רק אומר דבר כזה. מפלגת העבודה היא מפלגה טובה, ורוב אנשיה, או הרבה מהאנשיה, הלב שלהם במקום הנכון, הרבה מהם אנשי מפלגת העבודה, והרבה מהמצביעים שלנו הצביעים. אבל בסקרים אתם בכלל לא קרובים לזה. אמיר פרץ נבחר לפני שבוע. בסדר, אבל הנה, לא קרה שום דבר. כשאבי גבאי נבחר, הוא מיד קפץ 22 מנדטים. פה נבחר אמיר פרץ, עוד 2 מנדטים. אתה יודע מה אמיר אמר לי? אמיר אמר לי, עדיף לא להתחיל 22 ולרדת באופן קבוע, להתחיל בזה ולעלות מעלה. ואנחנו ראינו שבסקר שאחרי הוא היה 8 מנדט
דמוקרטיים, ואני חושב שעכשיו, עם התנועה שיוצר אהוד ברק, שהיא לאו דווקא מועילה לנו, אני חושב שאיחוד כן. כזה, ואני קורא לאיחוד ביניהם, ואמיר גם אמר שהוא לא פוסל את זה, הציע הצגות מפלגות, עם אהוד ברק. אוקיי. מרץ צריך לבחון, אני באופן אישי לא חושב שזה נכון, אבל מרץ צריך לבחון. אני חושב שאיחוד כוחות במרכז-שמאל, אולי אפילו עם כחול לבן, אבל גם לצידם, יכול להביא לא למצב שהמצביעים האידיאולוגיים שלנו חוזרים הביתה. כחול לבן לא רוצים אותך, הם שמאלנים. הכחול לבן לא רוצים אותנו, אנחנו לא שואלים אותם מה הם רוצים. אנחנו שואלים אותנו מה אנחנו רוצים. דוברי כחול לבן ואלימור. אבל זה בסדר, בוא נשמע אותך טוב. מה אתה אומר? מפלגת כחול לבן זאת מפלגה מרכזית, ומשמאלה היו מפלגות. וכל אחת מהן היא בסכנה של מעבר של אחוז חסימה. אני מסכים עם חיליק בר, שברק לא ממש תורם לאיזו התפתחות דרמטית בעלילה. והכניסה שלו אפילו לא מראה איזה צמיחה, ולכן סביר והגיוני שיהיו ייחודים משמאל לכחול לבן, וזה מבורך. אוקיי, עוזי דיין, אני רוצה לשאול אותך, האם יש חשש שגוש הימין לא יקבל 61 מנדטים, בדיוק בגלל הדברים שאמר אביגדור ליברמן לפני כמה שבועות? ודאי שיש חשש, יש עובדה שזה קרה בפעם הקודמת. זה דבר רע מאוד, וזה מה שאנחנו מתכוונים להשיג בבחירות האלה, פשוט לגדול. דרך אגב, יש התבהרות מסוימת שיש בה יתרונות. עכשיו הצטרף ברק, הבוקר לא סתם אמרתי, אבי בוסקילה הצטרף לברק, אחרי שלא הצליח במרץ, זה מתחיל להיות שמאל, עכשיו ברק, וואלה, לא בדיוק. בסדר, הוא שמאל, הוא לא מתבייש להגיד שהוא שמאל. השמאל הישראלי מהיכרות, עם ברק דרך אגב לא מתאחדים, נבלעים, לא, אין דבר כזה להתאחד. עם ברק, זה אני לא ראיתי בכל הקריירה שלו פעם אחת שהוא התאחד עם מישהו באמת. הוא היה במימד. ולכן... הסכנה של ברק היא קודם כל שהוא ילך עם ביבי, הוא היה שכפ"ץ של ביבי חצי מהעשור הזה. הסכנה חלפה. ולא נראה שיש לו עוד הזדמנויות ככה שחבר כנסת באופוזיציה אין לו תוכנית. למה הוא אמר שהוא בא ל-15 שנה? כן, הלוואי. מיכאל, הסכנה חלפה, מה שאני רוצה לומר במשפט סיכום, זה שמבחינתנו אנחנו צריכים ללכת על מה יותר חזק על הליכוד, ולא לעשות את החשבונות של הגושים כל הזמן. כי בסוף מה שקורה, שעל כל גוש יש כל מיני טרמפיסטים, וברגע שהם נכנסים, מתחילים לשחות אותך. אתה מסכים? זה עלה פה בהרבה מקרים. אנחנו רואים שלפי הסקרים, עוזי דיין, גוש הימין, בלי ליברמן, מגיע ל-54-55 מנדטים. מה קורה אם אלו התוצאות האמיתיות בבחירות? האם זה אומר שהליכוד לא יכול להרכיב את הממשלה? נמאס לי להיות בתוכניות שההנחת יסוד הוא לפי הסקרים היום. סליחה, שמות המפלגה שלך עובד רק לפי סקרים. אנחנו עכשיו... נתניהו לא עובד לפי סקרים? במהלך של לשנות את הסקרים. אנחנו עכשיו במהלך... זה אפשרי? סתם היום. זה אפשרי? ודאי, מישהו יודע היום בדיוק איך הוא יצביע בדיוק... בבחירות האלה, אנשים עוד לא יודעים את זה בכלל, ועוד לא ברור להם איך המפה עכשיו, מה שקוראים השקדים מסתדרים במרק. אנחנו נלך הכי חזק שאפשר על להצביע נטו ימין, שזה ליכוד. תן להם לחסל את מפלגות הימין, מה אכפת לך? איך אמר נתניהו, אני לא מתערב לשמאל בזה, אל תתערב לימין, שירגו אחד את השני, זה גם לא כזה ירוע. א', לא הורגים, צריך להיזהר במילים, לא הורגים איך. סליחה, יכול להיות, אבל שאם הימין לא יצליח להגיע ל-61 מנדטים, אז אתם מבחינתכם סוף סוף תקבלו את המנדט להרכיב את הממשלה הבאה? אתה רואה את זה אפשרי הפעם? אני מאמין שהכנסת הבאה תהיה בסימן סוף כהונתו של נתניהו. אני מאמין שגם הליכודניקים בתוך הכנסת וגם מבחוץ באווירה הציבורית לא יאפשרו לנתניהו את פטנט פיזור הכנסת. טוב, ולכן לכחול לבן, לאור, גם עוזי דיין יסכים איתי שלא נלך לאור. לימין יש דרך. רגע, עוזי, תן לי לסיים את הדברים. בסדר, עוזי, בוא נתן. עוזי, אבל תן לי לסיים. אני אפשרתי לך להגיד. לא, זה לא רק נתניהו. אני אפשרתי לך להגיד את הדברים. בוא תשלים. ברגע שליברמן הצהיר שהוא פתוח לשותפות עם גנץ, וגם החרדים פתוחים לשותפות עם גנץ, התמונה הפוליטית נפתחת, okay. ולכן השפה סביב הגושים היא לא רלוונטית. יש לך פה כותרת מעוזי דיין, הוא אמר, הימין זה גם דרך, זה לא רק נתניהו. הנה, טוב. הליכודניק הראשון, שיש לו אומץ להגיד, הימין זה דרך, זה לא רק נתניהו. אוקיי, אני רוצה... הנה, הכותרת, זה... דרך אגב... הכותרת, אף ליכודניק, אין לו מספיק, סליחה, לא רוצה להגיד לך מה בשביל להגיד. הימ בן גמיר, איחוד מפלגות הימין, או עוצמה יהודית, נכון? בוקר, עוצמה יהודית. באיחוד מפלגות הימין אנחנו כבר לא. אתם כבר לא. אז בואו תספר לנו, איתמר בן גביר, קודם כל, מה קורה באמת בגוש הימין לקראת איחודים, וכמובן גם על השיחות שלך בביתה של איילת שקד. תראו, בגוש הימין יש, זה מתחלק, אני חושב, לחצי. כלומר, יש כאלה שרוצים חיבורים.
חיבורים גדולים, חיבורים טובים, חיבורים שמקסמו את קולות הימין, כדי למנוע כאן ממשלה עם איימן עודה ואחמד טיבי. ויש בקושי ימין גם כאלה כמו חברים מסוימים בבית היהודי. חברים מסוימים, אתה מתכוון לחבר מסוים שקוראים לו הרב רפי פרץ. אני מאוד מאוד מעריך את הרב רפי, אבל בוא נקרא לילד בשמו. כנראה שפוליטיקה זה מדע שהוא מדע הרבה יותר מדויק ממה שחושבים. ובפוליטיקה צריך לנסות לחבר ולהכניס, ובטח ובטח, תראו, פעם המפדל היו מפלגה של 12 מנדטים, 10 מנדטים, באמת לא צריכים אף אחד. היום הבית היהודי שווים מנדט, מנדט וחצי, יחד עם תקומה של בצלאל סמוטריץ' של 3 מנדטים. במציאות כזאת אתה מנסה לחבר, אתה מנסה לצרף, אתה מנסה להגדיל. טוב, אבל אני מניח שראית איתמר בן גביר גם את הניתוח שלהם מהבחירות האחרונות, שהם מפריחים לחלוטין את כל התזה שלך שהם לא עוברים את אחוז החסימה, ואומרים שאתם בסך הכל משהו כמו 15-20 אלף קולות, את המסה העיקרית של הקולות, זה הבית היהודי. יקירי, לא נעים לי להגיד, אבל גם מהניתוח שלהם הם לא עוברים את אחוז החסימה. איחוד מפלגות הימין, בוא נשים דברים על השולחן, איחוד מפלגות הימין לא קיבלו 5 מנדטים באמת, זה היה הסכם עודפים. הם קיבלו 4.5 מנדטים. בלי המנדט שלנו, כביכול מה שהם טוענים, בלי ה-20,000, אתה יודע מה, 15,000. כן. היום אתה היית מדבר לא עם שר החינוך הרב רפי פרץ, אלא עם ראש מכינת חלוצה הרב רפי פרץ. אתה לא היית מדבר עם שר התחבורה בצלאל סמוטריץ', אלא עם יושב ראש עמותת רגבים בצלאל סמוטריץ'. ולכן, זה משהו מצחיק, זה משהו אירוני, גם לפי הניתוח שלהם, גם לפי ה-15-20 אלף קולות האלה שאני כביכול שווה, ואני שווה הרבה יותר, והם יודעים את זה מצוין, הרי שהם לא היו היום בכנסת. טוב, בוא תספר לנו באמת, איתמר בן גביר, הקשר שלך עם הילד שקד, לאן זה מוביל, מה השיח שאתם מנהלים ביניכם בכלל? תראה, קודם כל יש בינינו הערכה הדדית מאוד מאוד גדולה. אני מעריך את הילד, אני חושב שהיא דמות שיכולה לחבר, שלא תבינו לא נכון. יש לי מחלוקות אידיאולוגיות איתה. אגב, יש לי מחלוקות אידיאולוגיות גם עם הרב רפי וגם עם בצלאל, ובגלל זה זה בלוק טכני. בבלוק טכני אתה מתחבר גם למישהו שהוא לא זהה לך, ואתה יוצר יחד, אתה ממקסם את כל הכוח. היא צריכה לעמוד בראש איחוד מפלגות הימין לדעתך? היא זו שצריכה להיות בראש? אני לא נכנס מי צריך לעמוד בראש או מי לא. אני כן אומר דבר אחד. אני אצלה מגלה רצון לחבר, רצון להוגנות. אבל למה? היה את פורסם אתמול סקר בערוץ 13, שאם היא עומדת בראש, התמיכה בה מצד הבוחרים מהציונות הדתית היא תמיכה גורפת מאוד, משהו כמו 43%, לעומת 16% של הרב רפי פרץ. אז אולי אלקטורלית היא כן צריכה לעמוד בראש. אני לא מתפלא, אני לא אתפלא. תראה, אני בפגישות שלי עם הילד אני מגלה מישהי שיש לה אחריות מאוד מאוד גדולה. שיש לה רצון לחבר את כולם. אגב, יכול להיות שבסוף מה שיצטרך להיות זה שתי מפלגות, אחת יותר דתית, אחת פחות דתית, מה שנקרא מפלגה ליברלית. יכול להיות שזה מה צריך לעשות כדי למקסד את הכוח. אבל אם מדברים על חיבור גדול, ואי אפשר להתעלם מכך שסקרים נותנים לחיבור גדול, תראה, דיברו גם סקר שראינו של 16 מנדטים, אבל אני מדבר אפילו על 12. אז היא צריכה לעמוד בראש? אז מי שיודע לחבר צריך לעמוד בראש. טוב, לסיום, איתמר בן גביר לקח לך, לבצלאל סמוטריץ', לחבריו של רפי פרץ, יותר מיממה כדי להגיב על הסערה התורנית שהוא עורר בעקבות טיפולי ההמרה. גם אתה הובכת מהדברים? אני פשוט הבנתי שהרב רפי לא כל כך יודע, אולי לא מבין את המשמעות של של הדברים שהוא אומר. השאלה מה זה טיפולי המרה? אני מבין שבתודעה הציבורית הישראלית שהוא דיבר על טיפולי המרה, זה כפייה וסירוס כימי, וזה תרלול אחד גדול, הרי אף אחד לא מתכוון לזה, גם הרב רפי לא מתכוון לזה. אבל אם הכוונה כאן לחנך, לחינוך של אבא ואמא, לחנך לכך שבגני הילדים לא יכול להיות שלא יעשו אמא של שבת ואבא של שבת, כי אומרים צריך אבא ואבא, אז זה תרלול לכיוון השני. ולכן אני מבין מה הרב רפי רצה להגיד, חושב שפשוט הוא לא יצליח כל כך להסביר את עצמו. טוב, איתמר בן גביר, עוצמה יהודית, בוקר טוב, תודה רבה על הדברים האלה. בוקר אור, בוקר. הקיצור יש יותר מדי מפלגות, ויותר מדי מפלגות. אבל הוא מדבר דווקא על איחוד, עם להקים איזה גוש ימין. אתה יודע, נראה, נראה. לציונות הדתית יש שתי התפקחויות. אחד, ציבור שלם שם לא מוכן שאיתמר בן גביר יהיה הנציג שלו, ולכן זה קשה להם להכניס אותו. השני, הם עשו איזה גימיק סטארט-אפ, שתהיה אישה חילונית, מנהיגה דינמית ברשימה, אבל הם לא הבינו שהסטארט-אפ הזה קם על יוצרו, ועכשיו הם במלכוד, כי הם מגזרים, הם לא יכולים לשים בראש אישה חילונית, יש להם מלכוד פנימי. שני הדברים לזכותם, דרך אגב.
כן. חיליק בר, יש סיכוי למהפך? אתה איש של אמיר פרץ, נכון? אני תמכתי באמיר פרץ גם בסיבוב הקודם וגם בסיבוב הזה, בוודאי. אתה חושב שהוא צריך לוותר לאהוד ברק על ראשות הרשימה? אני חושב ששניהם צריכים, אני חושב שצריכים לרוץ ביחד. מה זה ביחד? אני חושב, ביחד. ברוטציה. לא, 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 אחד עם השני, אבל אני, דעתי שאחד משמעית בראשות אמיר פרץ, גם מבחינת מי שמוביל את הגוצה, אמיר פרץ עומד בראשות מפלגת העבודה. אהוד ברק ייתן לו, אהוד ברק ייתן לו, אהוד ברק ייתן לו, חיליק, אני שואל ברצינות. אתה יכול לשאול גם אמיר, סליחה, אמיר התמודד דמוקרטית, זכה במפלגת העבודה, קיבל אמון של עשרות אלפי בוחרים, ומוביל מפלגה שיש לה רקע ושורשים, בניגוד להרבה מפלגות אחרות. לכן אני חושב, אגב, אהוד ברק, יאמר לזכותו, אמר את זה, אני לא אפיל את האיחוד הזה על אגו. אגב, מי שוויתר על אגו, ואתה יודע את זה, יובל בין היתר, זה אמיר, שהציע בזמנו לברק לבוא להתמודד. ולהתמודד ולהיות מספר אחד והוא מספר שתיים שלו. ברק הוא החליט. הוא גם מביא יותר מנדטים שלו. ממנו. הוא, אמיר פרץ מביא יותר מנדטים. חושב, אבל עוד אז, אולי, אז אולי אהוד ברק הוא נטל. אין חשש שאף אחד מהם לא יוותר. כמו שאומרים בכירים בליכוד. חיליק רמז שלא ברור. הוא לא נטל, אני אגיד לך למה. אהוד ברק הוא ראש שלה לשעבר עם הרבה זכויות, אדם שעשה הרבה דברים, גם בציבוריות הישראלית. שאנחנו נאבד את אותם שלושה מנדטים שאיבדו, אני לא יודע, עוצמה יהודית או אחרים בבחירות האלה. ולכן הוא צריך, יחד עם אמיר, לשבת, לשים את האגו בצד, להיות בגוש אחד של מפלגת העבודה והמפלגה הדמוקרטית בראשותו, בהובלת אמיר פרץ. אם הם יעשו את זה, דעתי הדו-ספרתי קרוב יותר ממה שאתם חושבים, והוא לא אגדה. יש עוד דברים חוץ מפוליטיקה, חינוך, ועדת החינוך של הכנסת היום. היום נעסוק בסיפור המעונות. עכשיו, לקחו את התחום הזה, זרקו אותו במשרד העבודה. אני חושב שהפיקוח, למה דווקא? לא רק פיקוח, ניהול, כספי. העבירו את זה עכשיו לתחום משרד החינוך? עוד לא העבירו שום דבר. אמרו, נעביר למשרד החינוך. העברה הזאת תיקח זמן, אבל זה מה שאני צריך לעשות. אבל לא חודש לפני בחירות, לא אחרי מחאה. בינתיים השאירו את הגיל הרך לקרן רש"י ולג'וינט ולמתנדבים ולעמותות ופילנטרופים. הגיע הזמן שממשלת ישראל תיקח אחריות על הגיל הרך ותקטין את הסיכון של תינוקות. אבל נתניהו עשה פה מהלך, הוא הודיע שהוא מוציא. הוא עשה מהלך פופוליסטי ערב בחירות, כי נתניהו מגיב לכל מחאה. כשיש מחאה הוא מחלק סוכריות, יש מחאת אתיופים הוא מבטיח תוכנית, יש מחאת אמהות על גיל הרך הוא מבטיח תוכנית. היה לו עשור לטפל בגיל הרך. הגיל הרך חורץ גורל של ילד. עוזי מכיר את זה במפעל הפיס, השקיע בגיל הרך. אנחנו צריכים מן היסוד לטפל בנושא הזה, להכניס אותו בתוכנית של כחול לבן, זה מופיע כבר מהבחירות הקודמות, ואנחנו נעשה את זה, ניקח את הגיל הרך לתוך משרד החינוך, וננהל אותו אחרת. עוזי דיין, משפט ממש לתגובה, כי אנחנו סיימנו. אפשר פשוט להמשיך את הדבר הזה. אני אכן מכיר את זה לא רק מפעל הפיס, גם מכנס סדרות. יש חשיבות עצומה לגיל 0-6, סוף סוף החליטו את ההחלטה הנכונה, אפשר לקרוא לזה פופוליזם, אפשר לקרוא לזה ענות למחאה, וזאת החלטה נכונה שיהיה רצף חינוך, עכשיו צריך לבצע, קשה בתקופת מעבר הזה בגלל העניינים התקציביים, אבל זה הדבר שצריך לעשות, וטוב שיגענו. אבל לא צריך שינוי קוסמטי, ולא צריך סיבת עיתונאים כדי לגלגל אחריות. זה לא שינוי קוסמטי. 10 שנים לא שמענו ממנו את המילים. זה לא שינוי קוסמטי. ילד בן שנה או שנתיים מטלטלים באכזריות, פתאום אכפת לו מהדבר. חברים, אנחנו... הפעם האחרונה שראש הממשלה התייחס לגיל הרך, זה במחאת 2011, אז הוא נתן סוכריה של גני 3. רק מחאות מזיזות אותו, זה מה שעצור בגילת ישראל. אז בואו נסיים את המשדר הזה, אני רוצה להודות לכם. זה ועדה ששנינו חברים בה, והיא ועדה קבועה בניגוד לוועדות. אוקיי, חבר הכנסת עוזי דיין מהליכוד, תודה רבה לך. חיליק בר, חבר הכנסת לשעבר ממפלגת העבודה, תודה רבה גם לך, ותודה גם לחבר הכנסת מיכאל ביטון מכחול לבן. תודה לך, אימאל. תודה לכם שהייתם איתנו. בוקר טוב, תודה רבה לטל פוס עידן שעזרנו בשפת הסימנים. שערו אותנו עוד כמה שניות, אנחנו סיימנו, תודה ויום טוב.